ברוכים הבאים לעוד פגישה של סיפור 555 בנושא קיימות. אני פרופסור נוגה קרונפלד שור והזמנתי את גלית כהן לדבר איתה על קיימות. אז גלית, קודם כל אני ממש שמחה לפגוש אותך. היו תקופות שנפגשנו ממש באופן יומיומי, אבל בזמן האחרון יוצא לנו פחות, אז אני שמחה על ההזדמנות. ואני אשמח שתציגי את עצמך. קודם כל, תודה רבה. אני ממש ממש שמחתי לקבל ממך את ההזמנה הזאת, ולא הכרתי את הפרויקט הזה, אז גם להכיר את הפרויקט הזה. אז אני אתחיל ממה שאני עושה היום. היום אני מנהלת את הפעילות בישראל של קרן האקלים. זו קרן חדשה, Jewish Climate Trust, שמטרתה לשפר את הביצועים בנושא האקלים של מדינת ישראל והקהילות היהודיות, ומכאן גם להשפיע על כל העולם להתמודדות עם משבר האקלים. וזה ממש ממש תפקיד חדש שהתחלתי בחודש האחרון. לפני כן הייתי שנתיים במכון למחקרי ביטחון לאומי, והובלתי שם את התוכנית של ביטחון לאומי ואקלים. ולפני כן שנים רבות במשרד להגנת הסביבה, 23 שנים, שממש התחלתי ממש ממש מלמטה, והתקדמתי לאורך השנים, בהן הייתי 11 שנים סמנכ"לית במשרד, בממשלה הקודמת מוניתי להיות מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה, ושמחתי על כל הדרך. כן. אה, איך הגעת לעסוק בסביבה? זה משהו שעניין אותך תמיד, או נתקלת בו רק באוניברסיטה? האמת שתמיד זה עניין אותי, מתלמידה נגיד במגמה לביולוגיה, שהנושא של המדע ידעתי שזה מה שמעניין אותי, והנושאים המדעיים בכלל מעניינים אותי. האמת שהייתי בטוחה שאני ככה אמצא את עצמי במעבדות, וזה היה החלום שלי כשהגעתי לאוניברסיטה. למדתי מדעי כדור הארץ, אבל אחרי שעשיתי את התואר הראשון במדעים, בגבעת רם בירושלים, אז הבנתי שדווקא מעניין אותי יותר גם לעסוק עם אנשים, ואז את התואר שני שלי בחרתי לעשות בגיאוגרפיה, בתכנון וניהול מדיניות סביבה, ומשם הדרך הייתה מאוד קצרה למשרד להגנת הסביבה ובכלל, אבל זה לא שהגעתי לזה בטעות, זה דברים שתמיד היו שם. כן. אז זה נורא מעניין, כי זה משהו שאולי מאפיין הרבה אנשים שעוסקים בסביבה, שזה משהו שטבוע בהם מההתחלה, שזה מה שהם רוצים לעשות, ולא שהגיעו אליו במקרה. התחלת לעבוד בתור סטודנטית במשרד, נכון? אני זוכרת נכון, נכון? נכון, נכון, הגעתי ממש כסטודנטית, ונכנסתי לעבוד באשכול מדיניות, וזה אפילו עוד לא היה אשכול, זה היה אגף תכנון, ובעיקר עסק בנושאים של תכנון סטטוטורי, והייתי העוזרת המקצועית של מי שהייתה אז ראש האגף הבכיר, לאחר מכן סמנכ"לית, מי שהייתה ממקימות בעצם המשרד להגנת הסביבה, ולרי ברכטיה, וזה היה לי ממש כבוד גדול ועונג ממש לעבוד איתה וללמוד ממנה כל כך הרבה, ולשמוע בעצם את הסיפור של הקמת השירות לאיכות הסביבה במשרד ראש הממשלה אי שם בתחילת שנות ה-70, ולראות את כל הדרך שבעצם המשרד עשה, שהנושא עשה, התפתחות של המדיניות הסביבתית בעולם. אז הייתה לי ממש הזדמנות ככה ללוות את כל התהליך הזה לאורך הרבה שנים, ומסטודנטית לאחר מכן התקדמתי. כן, זה מדהים לגדול ככה במסגרת, אני מרגישה קצת באוניברסיטה קצת, של להתחיל מסטודנט ולהגיע באמת לדרגים הגבוהים באוניברסיטה, וזה מדהים שאת עשית את זה במשרד. יש לך איזה... בממשלה. שאת עשית את זה בממשלה בכלל, נכון, כן. ואני זוכרת שכשאני סיימתי את התואר הראשון, אז יוסי שריד היה שר להגנת הסביבה, לא קראו לזה אז ככה, אבל הוא בא ושאלו אותו מה הוא עושה, והוא אמר, אני שר הזבל. אז המשרד עוסק הרבה יותר מאשר בזבל, ואני אשמח שתרחיבי קצת על במה התעסקת, ואם יש לך איזה פרויקט שהיית רוצה לשתף. כן, אז קודם כל באמת המשרד עוסק במגוון רחב מאוד של דברים. אני עסקתי בהיבטים גם של תכנון סטטוטורי וגם תכנון אסטרטגי וגם יחסים בינלאומיים ובכלל פעילות בינלאומית של ישראל בכל תחומי הסביבה ועוד כל מיני סוגיות. ואני חושבת שמה שיפה בממשלה זה ההזדמנות שזה נותן. אם לוקחת רק דוגמה, אמרת לי, תני דוגמה אחת, לוקחת את הנושא של הבנייה הירוקה. כשאנחנו התחלנו לעסוק בנושאים של בנייה ירוקה, לא היה שום דבר, לא היה שוק, לא היו אדריכלים כמעט בכלל.
ולקחנו על עצמנו יחד עם ארגוני חברה אזרחית ויחד עם כמה גורמים מקצועיים, והחלטנו שזה מה שאנחנו עושים כי זה עושה צדק, כי זה עושה צדק סביבתי, כי זה נכון, כי זה חיסכון במשאבים מכל הכיוונים. והיום כשאנחנו מסתכלים על בנייה ירוקה, אנחנו רואים איזה שוק ענק, אלפי אדריכלים, תקציבים מאוד מאוד גדולים, רגולציה שמחייבת תקן של בנייה ירוקה בכל בנייה חדשה למדינת ישראל. אז אפשר לראות באמת, זה לעבוד בממשלה, זה היכולת לעשות מהלכים מאוד מאוד גדולים, מאוד משמעותיים. זה נכון, זה לוקח הרבה זמן, אבל זה גם היופי. זאת אומרת, בממשלה ברגע שאתה מצליחה לעשות משהו, אז זה מאוד מאוד גדול. זה מדהים באמת. אה, טוב, אז סיימנו את החמש דקות הראשונות, ועכשיו נמשיך וניכנס קצת יותר לעומק. מהניסיון שלי, כשהגעתי למשרד, אז הרגשתי כאילו אני בדיוק היום סיפרתי שנכנסתי בדיוק כשהיה זפת בסערה, וישר בבלגן גדול ומהר והמון דברים על השולחן וצריך